מישהו היום שאל אותנו, ובצער היה לו שותף, היה לו מישהו שהיה עובד איתו, והאדם הזה הודיע לו היום שהוא רוצה להיפרד, לעזוב אותו, והוא בצער מה הוא עושה, איך, מה הוא עושה עם זה. וככה זה בכל החיים, אנחנו אומרים את זה בכל השיעורים שלנו, ואומרים את זה, בספרים כתבנו את זה, ואומרים את זה לתלמידים שלנו כל הזמן. שבן אדם צריך לדעת, שותף רוצה לעזוב, חבר רוצה להיפרד, תפסיק לדבר, מישהו רוצה להיפרד ממך, משהו לא טוב סביבך, מי שרוצה ללכת שילך, זה דבר טוב. הרבה פעמים אנשים שביחד זה רק גורם, יש סוג של אנשים מסוים, שזה רק גורם לעצור את הברכה, את עשיית הדשמיה, את המזל, את הדברים, קליינט שרוצה ללכת תלך, חבר שלא טוב לו החברות תלך, זה כמו, אמרנו לו, כמו חללית, כמו טיל, מתי שחללית עולה לשמיים, איך אומרים חללית באנגלית, דיסקאבר? מתי שחללית עולה לשמיים, היא עולה, אז נופלים כל מיני ברזלים מהצדדים, ואז החללית עולה. יש דברים בחיים, אתה רוצה לעלות למעלה, צריך להתנתק מכמה דברים. יש כמה חברים שאם הם ילכו איתך, לא תוכל לעלות לשמיים. אז החללית נזרקת למעלה, ברזלים נופלים למטה. בהתחלה הם בוערים, אותו חבר שעזב אותך, אותו שותף שכבר לא איתך, זה בוער, זה נראה לא טוב, אבל עד שזה מגיע לרצפה, זה ברזל קטן שהוא לא נשאר בו כלום, והחללית ממשיכה לעלות למעלה. אז שותף רוצה לעזוב אדם, יש אנשים שלא בריאים למערכת, וזה כמו חללית, הברזלים שנופלים מהחללית, עוד שבוע, שבועיים כבר יהיו ברזלים על הרצפה, לתת לחללית לעלות למעלה, והברזלים שיפלו על הרצפה.